מסר באמת לעם ישראל ובעיקר לראשי המערכת. איך אבא שלי לימד אותנו, כשהראש דפוק, כל הגוף סובל. והיום אנחנו מרגישים שהגוף סובל, כנראה שהראש דפוק. אז זו הקופסה המחשבתית שבתוכה אנחנו חושבים. והיא כוללת כל מיני ערכים מערביים קיקיוניים שקיבלנו בירושה לפני 80 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה. שצריכים להיות הומנים והומניטריים, ושאסור להרוג חפים מפשע או בלתי מעורבים, וכל מיני אי אפשר לגרש אויבים מהארץ, וצריך לחכות ולהתמגן ולחכות שהוא יתקוף אותך ואז לתקוף אותו. והדבר הזה, הקופשה המחשבתית הזאת, הורגת אותנו, מפילה בנו חללים. ואני רוצה להציע לעם ישראל, ובמיוחד למי שהיום נמצא בשלטון, חלופה לדבר הקטנצ'יק הזה. את זה. בתורה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, יש את כל התשובות לשאלות הקיומיות שלנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר ממה שאנחנו אוהבים את עצמנו. יותר ממה שאנחנו דואגים לעצמנו. אוקיי. הוא לימד אותך בתורה שאין כזה דבר מעשה פסול. יעקב אבינו, רק הזכרתם עכשיו פרשת שבוע, יעקב אבינו משקר. ואתה תהרוג אם צריך חפים מפשע. וכמו שכולם יודעים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך ותעקוד את יצחק. אוקיי. כדי ללמד, משפט אחרון, כדי ללמד אותו, שאין כזה דבר מעשה פסול. אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותך את המעשה, אז המעשה הוא ראוי. אוקיי. זהו. נריה. תודה רבה. שיהיה בעזרת... רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לברך את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות.